שלום לכולם. היום אסביר לכם כיצד לשנות באקסל 2007 את האותיות בכותרות הטורים למספרים. נפתח גיליון אקסל חדש, וכדי לשנות נלחץ על כפתור אופיס שנמצא בצד שמאל למעלה, וניגש לתחתית התפריט לאפשרויות אקסל, אקסל אופשנס. כעת ייפתח תפריט חדש, נפתח באפשרות נוסחאות פורמולס, ונסמן את הריבוע R1C1 ונלחץ על אישור, וכעת נקבל גיליון שכותרותיו הינם מספרים במקום אותיות. כדי לבטל פעולה זו נחזור על הפעולה פורמולס, נבטל את סימון R1C1 ואישור, והמסך חזר לאותיות ולא מספרים. ולהתראות בטיפ הבא.